סרטון הדרכה שימוש במכשיר אנדרואיד אורובו, מדפסת מובנית, מסך 5 אינץ', ממשק אנדרואיד, פשוט וקל כמו שמכירים מהטלפונים, כניסה לאשראית, לחיצה על החייזר, אגרמנטו, ביצוע העסקה, מקיש את הסכום, לוחץ V, מתחיל עסקה, מצמיד את הכרטיס או מכניס בקורא חכם שזה פה למטה, בוחר אפשרות רגיל, תשלומים, בחרתי רגיל ובוצע העסקה. ביטול עסקה, אני לוחץ בשלוש נקודות, עסקאות מיוחדות, ביטול עסקה, מקיש ארבע ספרות אחרונות של ה-UID. ה-UID מופיע על הכרטיס, על הספח, ארבע ספרות אחרונות. אחרי שהקשתי, הוא מזהה את הסכום של העסקה, מצמיד את הכרטיס. והעסקה בוטלה.